כל הקהל הקדוש, השם עליהם יחיו, אמן יהי רצון. אנחנו נכוון בלימוד שלנו לעילוי נשמת הקדושים שנפלו הקדושים במשך כל התקופה, ושהם יעמדו בתפילות לפני השם על בני משפחותיהם, על כל החיילים ועל כלל ישראל, שכל אלה שמאיימים חרבם תבוא בליבם, חשיותם תשברנה. הוצאו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו אל נאמר אדוני הפיר עצת גויים מני מחשבות עמים. אנחנו נפתח בשם ואין לנו משהו אחר, אנחנו בוטחים בו, אנחנו יודעים שהכל בידו ועינינו נשואות אליו, והוא ילחם מלחמותינו והוא יושיענו ברחמיו שנית לעיני כל חי למור. אין גאלתי אתכם. אנחנו מקווים, ניסן הגיע, אז ההתעוררות לגאולה. מוריי ורבותיי, אנחנו בעמוד למתת, טל אורות תליך, עוד י' ב'. עוד אמר שלמה עליו השלום, מאור עיניים ישמח לב, שמועה טובה תדשן עצם, אוזן שומעת תוכחת חיים, בקרב חכמים תלי. אומר פה פסוקים של משלי, נפלא מאוד כדרכו. מאור עיניים ישמח לב, זה האור הוא גם שמחה מצד עצמו, והשמחה היא אור. כן, אומר מאור עיניים, אדם רואה דברים, כשרואה דברים טובים הלב שלו שמח. רק מה, כל אחד, יש אדם כשרואה איזה דברים, כמו רואה את השבר, כשמתאספים, היום היו אצלי בבית כנסת, באו מביתר או מאיפה, קבוצה בלי עין הרע, אתה רואה ילדים שמצפצפים בקולם, אבל שאין בו חטא, ואומרים תהילים ואומרים משניות, מאור עיניים ישמח לב, יש שמחה גדולה מזו. לקדוש ברוך הוא, וקל וחומר אנחנו הקטנים, שמועה טובה תדשן עצם. שמועה עצמה עכשיו עיניים, עכשיו שמיעה גם האוזן. שמועה טובה, שומע, תדשן עצם. גם כשאדם שומע איזה דרשה טובה, איזה שיעור טוב, או פיוט טוב, גם כן נותן לו נחת רוח. ככה עשה הקדוש ברוך הוא. אוזן שומעת תוכחת חיים. פה הוא שינה, תשימו לב, אמר שמועה טובה, תדשן עצם. אוזן שומעת, שם אמר שמועה טובה. הוא אומר אוזן שומעת. למה השינוי הזה? כשאדם שומע דבר שהוא אוהב אותו, כמו אחד שאוהב ניגון ושומע אותו, לא צריך להכין את האוזן שלו לשמוע. השמועה כבר עושה את שלה, שמועה טובה. או אומרים לו, אשתך ילדה בן, או שמח ברוך השם, אומרים לו, הבן שלך עלה לגדולה, אמרתי לו תלעל. אז זה לא צריך להכין, אבל תוכחות אדם לא אוהב, זה לא דברים שאדם אוהב, צריך חוכמה כדי. אז הוא אמר, פה הוא שינה, הוא לא אמר שמועה, שמיעת אוזן תוכחת חיים, אלא אומר, אוזן שומעת, מה הפירוש? צריך להכין את האוזן, ללמד אותה, שתשמע תוכחה, שתסכים לשמוע. זה לא לשמוע בעלמה, לשמוע זה לקבל, לשמוע זה בכניעה, בהכנעה מקבלת. אוזן תשמע, לא כל אוזן שומעת. רוב האוזניים אוהבים לשמוע מה שהם אוהבים. תביא לו מה שהוא לא אוהב, או יש אדם משל אוהב ניגון,
של הירושלמים, אז הוא אחד אוהב ניגון של משהו אחר, הוא רוצה, אז, אבל צריך אדם להרגיל עצמו לשמוח מכולם. קל וחומר תוכחת שאדם לא אוהב אותה, אדם לא אוהב תוכחת. צריך להיות חכם, הוכח לחכם ויהבקה. אל תוכח לץ ונסנעקה, כי הוא לא אוהב תוכחת. האמת, כמו שהזכרתי כמה פעמים, אומר החכם, האמת כבדה היא, על כן נושאיה מעטים. אנשים גם אם הם נושאים, חפשים משהו קל. האמת היא כבדה מאוד, קשה להם לשאת אותה. התוכחת היא דבר אמת, ועל כן זה כבד. אומרים לאדם שהוא לא בסדר, שהוא עשה דבר לא טוב, קשה לו להסכים, אני לא בסדר, אני לא בסדר, לא יכול להיות דבר כזה. אז הוא שונא את זה, זה טבע בכל אדם. לא נכחיש את זה ולא נוכל להתעלם מזה. אלא מה? אדם יכול ללמד עצמו. כמו למשל, אם אתה מדבר איתך משהו בשפה בסינית, אתה לא מבין כלום. אז מה, זה האוזן הזאת לא. אבל אם תלך תלמד סינית, ואז הוא מדבר איתך ואתה עונה לו, לפחות אתה מבין אותו ואתה יכול לומר לו כן או לא בראש. התוכחת זה שפה שאנחנו לא אוהבים. אבל כשאדם יכול ללמד, כמו ללמוד שפה, ללמוד איך לקבל תוכחת. תראה, פלאי פלאות. הוא אמר שמועה טובה, שמע לא אמר אוזן טובה, שמועה, זה כבר לבד הולך. אבל בגלל תוכחת, אוזן שומעת. כמו שלשון חז"ל הולכים על פי זה. אוזן זו ששמעה בהר סיני, כי לי בני ישראל עבדים, והולך ואומר, אהבתי את אדוני ורוצה להיות עבד, תרצה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע. אוזן, ככה דרשו רבותינו. בקרב חכמים תלין, אותה אוזן שומעת, היא לא נמצאת בין הטיפשים, ולא בין הלצים, אלא איפה היא נמצאת? בין החכמים. בקרב חכמים תלין, רק שם תמצא, כי זה צריך חוכמה עצומה, שאדם יסכים באמת לשמוע תורה. אמרו על הגאון מווילנה, מי לנו גדול עליו שם בדורות האחרונים כולם. גאון מווילנה היה מיוחד במינו בנגלה ובנסתר ובפסק ובדרוש ובכל חוכמה, היה מופלא מאוד. הוא היה קורא למגיד מדובנה, מגיד מדובנה הוא יכול להיות תלמיד קטן שלו, של הגאון. אבל הוא ידע לדרוש, הוא ידע מוסר, והיה יודע להוכיח, היה רגיל לי, הוא אמר לו, תבוא, תגיד לי דברי תוכה. אז כן, מגיד, אמר לו, מה אני אגיד לפני כבודו? אמר לו, אדוני, אתה, תפקיד שלך מגיד, צריך להגיד, אל ת... חשב. אמר לו, לגאון, ככה מספרים. אמר לו, כבודו יושב בבית מדרשו, כל היום וכל הלילה. אבל יכול להיות אם כבודו היה יושב בשוק כדי לזכות הרבים, אולי לא היה לומד כל כך. אומרים, הגאון מבינה בכה על זה בחיות גדולות. קיבל את התוכחת. אמר נכון, הוא צודק. וקיבל, הגאון מבינה, קיבל תוכחת והיה בוכה. ענן, מה נענה הבטרה? מה נענה? אנחנו שומעים תוכחה, חושבים שהעולם מתאפל. מי אנחנו? גדולי עולם שמעו תוכחות. גדולי עולם דיברו והוכיחו אחד את השני. ולא פחדו, בדקו את האמת. אם זה אמת, זה לא קל, לא קל, מאוד לא קל. לכל אדם, לכל אדם. אבל אדם, כמו שזה קשה, אפשר ללמוד את זה. עד שאדם הופך את האוזן שלי, אוזן שומעת. תוכחת חיים. זה אומנות, זה לימוד. לימוד שצריך כמעט יום-יום להרגיל עצמו לשמוע את האמת.
ויש לכל חכם לב לדעת, אומר רבנו יונה, כל חכם לב צריכה לדעת, כי לא ייתכן שחיבר שלמה על השם דברים בטלים כאלה חינם, בתוך דברי המוסר ועד השם. שלמה המלך עשה 300 כמה משלים כולם, אז מה סתם הוא עשה את זה? אלא בשכבר העיד עליו כתוב, החכם שלמה מכל האדם, הוא חכם מכל אדם, כתוב מעיד עליו. אכן, זה פשר הדבר. מאור עיניי משמח לב, העין עבר נכבד מאוד, כי רובו את המאורות המשמחים את הלב. העין זה מכובד, אחד האיברים החשובים, עד שאמרו רבותינו, סומה, הרי הוא כמת. זה דבר חמור. אז אם כן, מאור עין חשוב. אבל על זה אמר, מאור עיניים ישמח לב. העין עבר נכבד מאוד, כי יראו בו את מאורות המשמחים את הלב. ונכבדה ממנו האוזן. האוזן עוד יותר. אמרו בגמרא, אם חרשו, אחד יקה את השני, ועשה אותו חרש, משלם דמי כולו. כי החיים של האדם תלויים באוזן. כבר הזכרנו את אור החיים הקדוש כמה פעמים, שאומר שאין דרך בשום פנים להגיע אל נפש האדם, רק דרך האוזן. אומר, כמו שהפה הוא השער למעיים, אדם אוכל ושותה בפה והולך לכל הסדר, הולך לבשת, משם לקרס, ומשם בית הכוסות, ומשם למסס או להמסס, ומשם הולך לקיבה, ומשם לדקין, אלה המעיים המעוגלים, ומשם לחלחולת, ושם יוצא החוצה. אז יש סדר, אבל אם לא יגיע לפה, לא יכול להגיע לפה. אומר, הפתח, השער לנפש זה רק האוזן. אין שום דבר אחר. צריך האוזן. והצערה, בגלל שיודע את זה, איפה הוא יושב? באוזן. לפתח התת רובץ בפתח האוזן. הוא לא נותן לדברי תורה ודברי תוכחת להיכנס. אומרים לאדם דבר לתועלתו. אומרים לו, צריך להיות בשמחה, צריך להיות מאושר, צריך להיות ירא. לא שמחה של הוללות, שמחה של אמת, שאנחנו לומדים תורה, שאנחנו מתפללים לשם. אומרים לאדם דברים, צריך להכניס אותם לנפש, ואז הם נבנים, עושים בניין חזק בנפשו של אדם, בניין עד עד, שנשאר איתו תמיד, מלווה אותו. אז זה רק דרך האוזן, אין דרך אחרת. מעניין, אומר, יותר חשוב מהעין. ונכבדה ממנו, מהעין, יותר מכובדת האוזן, יותר חשובה. כי ישמעו בה שמועה טובה, מדשנת את העצם שאין בו הרגשה. ולא ידושן במור העיניים, בלתי בתענוג יותר, העצם לא מרגיש כמו הבשר והעור, הם מרגישים. ואם אדם למשל רואה בעין, ליבו שמח ומוחו שלב, אבל לא מגיע, הראיית העין לא מגיעה להשפיע על העצמות. אבל השמועה תדשן עצם, מגיע עד לעצמות. כנגד זה אני מוסיף, כתוב הורכב עצמות, קנאה, קנאה כנגד השמועות הטובות, קנאה לא רק את הבשר מרכבת, מרכיבה, הורכב עצמות, עד, מרכיבה, כל עד לפני ולפני. לכן אמרו רבותינו זכרונם לברכה, כי האוזן נכבדת משאר האיברים, שאם סימת עינו נותן לו דמי עינו, חרשו נותן לו דמי כולו. זה הגמרא, מסכת בבא קמא, אם עושים מעינו, משלם לו עין. אבל אם חרשו, משלם לו דמי כולו. והן האדם חייב לעבוד את השם יתברך ואיבריו ויצוריו כולם.
יש לנו רמח איברים, ועל כל עבר יש מצווה, רמח מצוות עשה. יש לנו שסע גידים, 395, על כל גיד יש מצוות לא תעשה. חשכו ברא, זה לעומת זה, כדי שנעבוד אותו בכל עברנו, בכל גידנו ובכל עצמותינו. כי לעבודתו יצרם, כי השם יצר סתם. השם עבד צריך, כמו שכתוב, כל פעל השם למענהו. כל מה שהשם עשה לו בראו אלא לכבודו, למענהו, בשבילו. אף כי באיברים הנכבדים אשר יצר בו, נתחייב לעבוד בהם את השם. כאילו קל וחומר על האיברים הנכבדים, עין. המוח, הלב, האוזן, בדי צריך לעבוד את השם. והעונש הגדול יותר מאוד אם יפרעם ממעשי מצוותיו ועבודה ולא יעבוד בהם. אם הוא לא ייתן להם לעבוד את השם, אלא בפרט שאפשר לעשות עם עבירות הכי חמורות, דווקא באיברים האלה, אז מצבו מסוכן, העונש שלו חמור ביותר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ולא כגמול עליהם השיב, כי השם היטיב עמו בחושיו הנכבדים טובה עצומה בכבוד והדר עיטרו בהם. נתן לנו, יצר את האדם עם עיניים, עם אוזניים, עם חוכמה במוח, עם לב, עם פה מדבר, ועוד ועוד. כל עשה לנו בצורה, גם כל דבר מונח במקום הכי מתאים, כל מסודר. בעבור הראותך שמראה לנו גודל חובת עבודתו. ובאר אחר כן, כי תהיה עבודת האוזן בשמוע, אלא תוכחות. אז מה העבודה, מה הייעוד והתכלית של האוזן? היא כל כך חשובה כדי לשמוע תוכחות. בדרך חיים תוכחות מוסר. ואמר אוזן שומעה תוכחת חיים. בקרב חכמים תלין, פירוש, ראוי לשכון בין החכמים אחרי שהחשיב לתוכחת ה... אצל חנה נאמר, התפללה, רק שפתיה נעות, כל הראשון. למדו בגמרא וברכות כל דיני התפילה מחנה, תפילת חנה. אומרים רבותינו שאמרה לו, ריבונו של עולם, נתת לי עיניים לראות, נתת לי אוזניים לשמוע, נתת לי פה לדבר, נתת לי מוח, להבין, נתת לי רגליים ללכת. דדים אלה שנתת לי, אם אתה לא נותן לי בן, למה נתת לי אותו? שמה בראת? אז אמר לה אלי שהשם שמע את תפילת ויתן את שאלתך. לא כתוב שאלתך, אין שם א'. מה זה שאלתך? אמרו חז"ל, היא לא הייתה מסוגלת, לא היה לה שיליה. כשאין שיליה, אי אפשר שתה. השם הפך ונתן לה שיליה, ויתן שאלתך, לא שאלתך. נתן לה שיליה, השם עשה בריאה חדשה בתוכה. וילדה את שמואל, שהיה שקול כנגד משה ואהרון. אז אומרים בעלי המוסר, אז כל אישה, שחסר לילדים, תגיד לו לבנו שם, נתת לי עיניים, נתת לי, הדדים אלו למה נתת לי, והיא התקבל. אומרים, זה באמת נכון, אם היא תגיד את זה, התקבל, אבל חנה היו לה עיניים לראות, היא ראתה בהם רק דברים טובים. לא הסתכלה בשום דבר של איסור, ולא הסתכלה בקנאה על חברותיה, ולא בעין רעה, הכל בטובה. וראה ביתו בירושלים, ולא בשום עניין של עבירות. היה לה אוזן לשמוע, לא שמעה לשון הרע, ולא דברים אסורים,
רק דברים טובים. אל הפה לא אכלה שום דבר של איסור מעולם, ולא הוציאה מפיה דבר של גנאי, או נבלה, או לשון הרע, וכן בכל האיברים. אז הוא אומר, מי שיכול לעמוד, כי אז השם יגיד לו, טוב, נתת לך עיניים, נו, מה ראית? מה ראית? התחיל להוציא לו איזה ליסטה, איזה רשימה, שמרחם. יגיד לו, אוזניים, כמה לשון הרע שמעת? פה, אז אתה אומר, דדים אלו, בכי השאר עשית את המטרה, התכלית שלהם. היא הייתה צדיקה אמיתית, עד כדי כך שיכלה לעמוד לפני השם ולטעון, נתת לי, אני ניצלתי כל דבר לאשורו. אז עכשיו אומרת ודדים אלו למטה. אמר לך, שכוע צודקת. ונתן לה, עשה לה הפלא ופלא, נס כזה גם. זה לא פשוט. לעמוד בתפילה אפשר לעמוד, אבל צריך אדם לדעת שיש אחריות. מה נענה ביום הדין ומה נענה ביום התוכח. חיב קוד אל, מה השיבנו? צריך את מה נוכל לענות בפני השם. השם שומע, אבל הוא, שאתה בא שמו, הכל כתוב, הכל רשום. הכל אי אפשר, אין שכחה לפני כיסא כבודך. אין משוא פנים, אין שם אמת לאמיתה, בלי גבולות, בלי שום שינויים. אז נכון שהשם נתן, ואתה יכול להתלונן, אבל תוך כדי שאדם מתלונן. לפעמים אדם אומר, למה השם עשה לי ככה, ולמה השם עשה לי ככה. אבל אם יבוא השם להראות לו למה, הוא יראה שעדיין חסד השם גדול, גדול מעל שמיים חסדך. גדול מאוד, לא נתן לו כפי מה שמגיע לו. ואדם מתלונן. אז על מי הוא צריך להתלונן? על עצמו. יגיד, קבל את הדין. הוא אומר, עווננו היא תועלה, וחטאינו היא רחוקיצנו, אבל השמים אנחנו, זה הכל השם. זה העוונות שלנו. כשאדם מודה ומתוודה ונכנע, ושובר את ליבו לפני השם, על זה נאמר, לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. על ידי השבירה, לב נשבר ונטהר, ונתקה ונטהר, ואז אלוקים אפילו מידת הדין מקבלת אותו. אלוקים לא תבזה. פה הוא מפרש, אני פירשתי הקטן, פירשתי אוזן שומעת תוכחת חיים, שלאוזן צריך, פה הוא הלך עליו שלום, לכיוון פשט הפשוט, ואוזן שומעת תוכחת חיים בין בקרב חכמים תלין, אומר האדם שמוכן לשמוע תוכחת חיים, אפילו אם הוא לא בדרגת חכמים, הוא יכול לגור בין החכמים. בקר למה? כי הם מוכחים אותו. אז אם הוא לא שומע, זה לא הולך. אבל אם הוא מוכן לשמוע תוכחתם, זה מה שאומר רב. אוזן שומע תוכחת חכם חכמים תלין, פירוש, ראוי לשכון בין החכמים. זה שיש לו שומעת, אוזן שומעת, הוא ראוי לשכון החכמים אחרי אשר יקשיב תוכחתם. כי הוא שומע ומקבל את התוכחה. ואמרו רבותינו, זכרו להם ברכה, בשמות רבה במדרש, נפל אדם מן הגג ונשברו איבריו. נפל ונשברו לו הצלעות, ידיים, רגליים. צריך רטייה ותחבושת על כל עבר מאיבריו ועצם מעצמה. נפילה כזאת זה מכה קשה לכל הגוף. נשברו בו, צריך רטייה לכאן ורטייה לכאן, ותחבושת וגבס, וכהנה וכהנה. והחוטא אשר חטא בכל איבריו, נחשב כאילו
רב טעם הקבי ורב כולה. אדם שחוטה בעיניו, חוטה באוזניו, חוטה בפיו, חוטה בדעתו, וחוטה בידיו וברגליו, אז הוא פגע בכל האיברים. הפגיעה היא פגיעה בכבוד, יש פה, יש פה. רבי דוד, מזל טוב. סימן טוב. הפגיעה היא בכל איבריו ובכל גידיו, בלי הרף. ואדם כזה שפגע צריך רתיעות, כמה תחבושות וכמה טירופות וכו' וכו'. והחוטא אשר חטא בכל איבריו ונחשב כאילו רבתה מכה באיבריו מכולה מכף רגלו ועד קודקודו שנאמר מכף רגל ועד ראש אין בו מתו. ישעיהו הנביא עליו השלום. והנה הקדוש ברוך הוא מרפא כל איבריו ברתיעה אחת. רופא צריך איזה, אם נפל אדם מהגג, יש לו שברים פה, שכמה רתיעות, כמה תרופות, כמה ניתוחים. אבל השם יש לו תרופה אחת. רתיעה אחת היא לכל גופו, לכל איבריו. ומה היא? היא שמיעת האוזן. אם אדם מטה אוזנו לשמוע תוכחות מוסר, מרפא הכל בפעם אחת. שנאמר, עטו אוזניכם הולכו אליי, שמעו תחי נפשכם. עטו אוזניכם הולכו אליי. שמעו את חי את הנפש, נותן לו חיות לכל נפשו, לכל איבריו, לכל גידיו. הדרך הרביעי, בעת אשר יהגה האדם בתורת השם ויקרא בדברי הנביאים והכתובים. כשאדם הוגה בתורה, בנביאים, בכתובים, כמובן לומד גם מה שצריך בהלכה, בגמרא, כדי לדעת מה יעשה, מה לא יעשה. ויבין בנועם המוסרים. כנס להבין את המוסרים. בדרך כלל המוסרים הם נמצאים בין השיטין של התורה, של הנביאים, של הגמרא, של הכל. ויראה האזהרות והעונשים. יראה מה מביא, מספיק שאדם יקרא פרשת בחוקותיי, קל וחומר פרשת כתבו, וכן בדברי הנביאים, בתוכחות שבתחילת ישעיהו ובמיהו הנביא, יראה מה האזהרות והעונשים, יחרד לדברים ויכין ליבו להיטיב דרכיו ומעלה. הדברים האלה, המוסרים האלה, מחרדים את ליבו. בחרדה גדולה, בחירת חרדה גדולה. ואז מכין את ליבו, מתחיל לשבור את ליבו, ומתכונן להטיב דרכיו ומעלליו. והתרצה לשם כעניין שנאמר בלזה הביט, אל עני ונחי רוח, וחרד על דברים. ואל זה הביט, למי? אל עני ונחי רוח. זה עני שהוא משפיל עצמו. כי אדם גאה לא מקבל אף פעם תוכחת. הוא אומר, אני מסודר, אני מתוכן, אני הכי טוב, אני. אז הוא לא מקבל. אז זה לא, אבל אדם שהוא שם עצמו עני, אפילו אם הוא עשיר, משפיל את ראשו. ומוריד את הגאווה שלו ומוכן לקבל דברי תוכחה ודברי מוסר, אל זה השם מביט. עליו השם מביט להיטיב לו ולתת לו שארית ואחרית. וכן כתוב בעניין יושיהו, ויהי כשמוע המלך את דברי ספר התורה, ויקרא את בגדיו. שמע תוכחה, שמע משקיעות, קרא בגדיו, מלך.
ובעניין עזרה נאמר כי בוכים כל העם כשומעה מדברי התורה. הוא עמד והוכיח את כל העם וכולם היו בוכים ופלגי מים ירדו מעיניהם כשמעו דברי האמת שתוכח. ואשר לא שעת לי בו לדבר אל דברי השם, הכבד פישו עליו כי אשר נאמר, ולא פחדו ולא קרעו את בגדיהם. יש ששומעים וליבם לב האבן, והם מקשים את רוחם, ואומרים, לא, אנחנו לא כאן מחפשים להם תירוצים. אחד אומר, אני לא מאמין. אחד אומר, אני בסדר, בכלל לא חוטא. אחד אומר כך, בינתיים מקשים את ליבם, השם יצילנו, השם ישמור מה שהשם עושה להם. על זה אמר הנביא ירמיהו, ולא פחדו. שמעו תוכחות ולא פחדו, ולא קראו בכדיהם. זאת אומרת, כאילו לא נוגע להם בכלל. לא, לא חלי ולא מרגיש. רק עומדים במריים, במרי שלהם, הולכים עוד בקרי, השם ישמור הזה עליהם נאמר, שהשם הולך איתם בחמת קרי, השם יצילם. אדם שעומד בהגשנות נגד דבר השם, אוי לו, השם ישמור. ואמרו רבותינו, זכרו לברכה, כל הלומד ואינו מקיים, נוח לו שנהפכה שלייתו על פניו, ולא יצא לאוויר העולם. אם הוא לומד, ולא מקיים, זאת אומרת, הוא לומד, הופך את התורה למקצוע, במקום, התורה היא הוראת חיים, תורת אלוהים חיים שמראה לנו, ואנחנו כשלומדים תורה, צריכים מיד להיות נכנעים, תוך כדי, כדי לקיים אותה, באהבה, במסירות, בלי יוצא מן הכלל. לומדים תורה, נכנעים אליה, בהכנעה גמורה, אבל אם הוא לא מת תורה ולא מקיים אותה, זאת אומרת לי, בוא, לא מקבל אפילו, לא מת, מעניין אותו. אז הוא אומר, טוב לו שלא נברא, טוב לו שנהפכה שלייתו על פניו, ולא יצא לאוויר העולם. זה יותר טוב לו, כי עכשיו עונשיו בעולם העליון, גם פה, אבל שם, רחמנא ליצלן. ונאמר בנביא הושע, אכתוב לו רובי תורתי כמו זר נחשב. לפעמים אפילו רוב תורה מלמד אותו והוא כמו זר, כאילו לא נוגע לו, לא שייך לו. ונאמר בירמיהו, אחת אומרו חכמים אנחנו בתורת השם איתנו, אכן הנה לשקר עשה עד שקר סופרים. אפילו אדם לפעמים יכול לכתוב ספרים, וזה עד שקר. דברים בטלים, כי הוא לא נכנע לדברים. כמו שכתב הרמב״ם באיגרת תימן, שאז היה זה שעשה עצמו משיח וגרם להם שהמלך של תימן גזר לגרש את כל היהודים. ואז הם פנו להרמב״ם, שהוא היה במצרים, עם המלך ואלו שהשפעה על כל האזור. אחרי שאמר להם שיכתבו לו מה מעשיו של אותו אדם שאמר שהוא משיח. כתבו לו, אמר להם תכתבו לי בדיוק מה עושה מרגע שקם עד שהולך לישון בלילה. מתי אוכל, איך אוכל, מה לומד, איך לומד. כשכתבו לו את כל מעשיו ואת כל התגובות שלו והאמירות שלו, הוא קבע שהוא משוגע. אמר להם, האיש הזה חולה בנפשו ומשוגע בדעתו. אז אמרו לו, אבל הוא כתב ספרים, אז לא ימצאו איש כותבים ספרים. היום, ברוך השם, יש ספרים הרבה, ברוך השם גם טוב, אפילו שהוא כמו הספרים שלנו, פשוטים, אבל עם כל זאת, יותר טוב זה מאשר שיהיה העיתונות וכל היבלים. אז, אבל אז, מי היה כותב ספר? אחד מכמה רבבות. אמרו לו, כתב ספר. הרמב״ם לא התפעם עליי, ומה בכך?
מי שמשקר בפיו, יחזב בכל מוסו. אותו דבר, כמו שהוא משקר בפיו, כך הוא מחזב בכל מוסו. זה לא אומר כלום, זה שהוא כזה, ככה אומר על הראשון. על כן אמר הנביא, אחד אומרו חכמים אנחנו, ותורת השם איתנו, אכן הנה לשקר עשה, את שקר סופרות. גם אם הוא כותב סופרות, חידושים ומוסרים, זה עת שקר, זה לא אמת, כי זה הוא לא חי בזה. התורה נקראת אמת כשאדם מה שלומד מקיים, נכנע אליה, אם לא, אין לזה שום ערך. מורי ורבותיי, אנחנו יודעים שעדיין לא נחנו ולא הגענו אל המנוחה והנחה. עדיין שומעים חיילים נפצעים, חיילים נופלים, השם יאמר די. השם ירפא לכל החולים ויחזיר כל החיילים וכל השבויים בריאים ושלמים. ואנחנו מתפללים בכל רגע ובכל שעה. אבל צריך להתחזק. והנה עכשיו ערב ראש חודש ניסן. ראש חודש בעזרת השם ביום שלישי בשבת. וביום שני זה ערב ראש חודש. והרבה עושים תענית יחיד בערב ראש חודש, יש הרבה מניינים שמתאספים ועושים ומוצאים ספר תורה, והכהנים עולים לדוכן במנחה, ספר תורה ביחל, כמו בתענית ציבור. וקוראים לזה יום כיפור קטן, כי כמו שכיפור חשבון נפש של כל השנה, כאן ערב ראש חודש חשבון נפש של כל החודש. אז זה כיפור חטא. והגאון מורנו ורבנו, הגאון הגדול ראש הישיבה, הרב צדקה, שהשם יאריך ימיו, במשה צדקה, שם יאריך ימיו בטוב ונעימים, הוא קבע שנעשה תפילה בכותל המערבי, ביום שני. הוא אומר בשעה 5:30, התחילו פרקי תהילים, בסליחות, עד תפילת מנחה היו גם קצת דרשות, ובמנחה התפללו מנחה. אז אני אומר, מי שיכול לקבל עליו תענית ביום ראשון, מי שיכול, זה לא חובה, יקבל ביום ראשון במנחה, יאמר אני, הרי אני כתוב בסידון, הרי תענית יחיד למחר, מעלות השחר עד צד הכוכבים, בתנאי שאוכל להתענות וירצה להתענות, ואם לא אוכל, הוא לא רוצה, אם מותר לי לאכול אחרי שאומר מזמור לדוד השם רואה לחסר, ולא יהיה בי שום חטא ועוון, אבל יהיה רצון לפניך השם שתיתן לי כוח ויעלות לצום, ותהי תעניתי רצויה ותפילתי מקובלת לפניך. יש שם נוסח אדם יכול לומר, ואז הוא בא ביום שני. מי שלא יכול, אם הוא יכול חצי יום, גם טוב. קבל עליו חצי יום, משמעלות השחר, עד זמן שמנחה גדולה. ומי שלא יכול בכלל, אנוס רחמן הפטרה. אם יכול להעשה אותו יום תענית דיבור. ערב ראש חודש ניסן, זה זמן של עילוי נשמות. הרבה אנשים הולכים לפקוד את הקברות ההורים, כל אחד לקברי הוריו, מי שיכול. זה חשוב. והנה אנחנו אומרים כבר בראש חודש את פרשת הנשיאים ביום הראשון, ביום השני, ואחריה אומרים תפילה על הנשמות. קוראים את הפרשה, קוראים תפילה על עם ישראל וגם על הנשמות. בפני שזה זמן שהנשמות מתחדשות ומתרעננות ועולות בדרגותיהם למעלה. אז זה ודאי יום תפילה חשוב ערב ראש חודש, ניצן. וכל הנשמות באים, משתתפים איתנו בתפילה הזאת. על כן כל אחד ישתדל לבוא לכותל המערבי, מכל מי שיש בידו באפשרות, כי הצום הוא חשוב מאוד, מבטל את הגזרות. הלא תראו, אפשר ללמוד זה מהלכה פסוקה. כתוב בהלכה יש כמה תעניות, ארבעה שהם
אפילו בשבת מתענה. וזה איסור לתענות בשבת. איסור חמור. ובאמת הוא מתענה בשבת, ואחר כך צריך איזה יום להתענות על זה שהוא התענה בשבת. אז למה התענה? אם הצום אין לו כל כך חשיבות לבטל הגזרה, לא היו אומרים התענה בשבת. החז"ל יודעים שזה הצום, הוא משבר את הגזרות, קורע אותם. עכשיו, כל אחד חס על עצמו ועל משפחתו, אבל פה זה גם על כלל ישראל. אנחנו במצב לא פשוט, מכל מקום, מכל פינה. עכשיו כל הגויים קמים, מדברים, זה צועק מכאן וזה צועק מכאן, גם אלה שכלכאורה תמכו בנו, וגם היום כולם זועקים כל מיני זעקות בהבלים, אבל ואנחנו בשם השם אלוקינו נזכה. אנחנו לא מתייאשים חלילה, אנחנו לא מאבדים את התקווה שלנו, כי אנחנו לא בוטחים לא בכוחנו ולא בחוכמתנו ולא בגבורתנו ולא באומה זאת ולא באומה אחרת. על מי אנחנו בוטחים? אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אם כן, מאחר אנחנו נשען על אבינו שבשמיים, גם כי ילך בגצר מוות לא ירא רע, כי אתה עמדי. אנחנו נמצאים הקדוש ברוך הוא, חזים בו, ואליו עינינו נשואות ותלויות בו, לא נזוז מזה לעולם. על כן בכל מצב, כל מה שהשם עושה, רק נשתדל להתחזק, גם בתשובה, גם בלימוד תורה, שזה כנגד כולם, גם להתחזק בתפילות, והקדוש ברוך הוא עוזרנו, השתבח שמו. ודאי צריך התעוררות בכל יום, כשאדם קם בבוקר, אומר מודה אני לפניך, מיד יגיד, תחיל לחשוב, איך אני אעשה לנצל את היום הזה, להיות יותר טוב מאתמול, להוסיף משהו בתפילה, בכוונה, להוסיף משהו בלימוד התורה, להוסיף משהו בחסד, במאור פנים לאנשים אחרים. כל יום כשאדם קם, אחרי מודה אני לפניך שהחזרת בנשמתי, מיד, איך אנחנו מודים לשם? רק ככה מילים. מודים לו, הוא החזיר לנו, אנחנו צריכים גם כן לתת מעצמנו איזו תוספת, איזה חידוש. ואז הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, שומע תפילות עמו ישראל ברחם. וזה צריך גם תפילה. גם יחשוב איך להתחזק ויתפלל שהשם ייתן לנו את הכוח להוציא את הדברים מן הכוח אל הפועל, להוציא אותם הלכה למעשה. לא יישארו רק מחשבות ריקות, אלא יבואו לידי מעשה. זה צריך תפילה גדולה. כי אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול, לא אדם לא יכול. אז צריך עזרה, צריך סייעתה מן השמיים. אז זה צריך כן תפילה, גם על זה עצמו. כמובן להתפלל על מה שהוא צריך. אחד רוצה לחתן את הילדים, אחד רואה שמישהו אין לו ילדים, אחד יש לו בעיה של פרנסה, אחד יש לו בעיה אחרת. צריך להרבות תפילות ולא להתייאש. לפעמים אנשים מתפללים וגומרים התפילה והולכים לבית ורואים שהישועה עוד לא באה, אומר, הנה השם לא שם. זה שטות, אחי, הקדוש ברוך הוא, אנחנו יכולים להכתיב לו חס ושלום. אנחנו מתחננים בהכנעה, אנחנו מתחננים במשפילים עצמנו עד עפר, כי ככה אנחנו לפניו, פחות מעפר. והוא יודע מתי הוא שומע הכל. הוא יודע, לפעמים זה לא לטובת העם, או לא לטובת האדם הזה, שייתן לו את מה שביקש. לפעמים זה טובתו, אבל לא בשעה הזאת, ולא ביום הזה, ולא בחודש הזה. אבל התפילות פועלות, תפילות, זה שאנחנו לא רואים מיד, זה דבר הכי נורמלי והכי טבעי, ברוך השם, שחשבו שומע, כמה ישועות ראינו ונראה עוד בעזרת השם. אבל לא להתייאש, להמשיך להתפלל.
גם אם אדם מתפלל על אותו דבר עשרות שנים, אני ראיתי בעיניי הורים שהתפללו על הילד שלהם או על הילדה 30 שנה, 35 שנה שהתחתנו, כבר הגיעו לגיל והתחתנו בסוף. טוב, מאוחר, קשה, כואב, ברוך השם, וראו ילדים, עיניי ראו ולא זר. וזה דברים של יום יום, רואים את זה. התפילה לא להתייאש, יש לפעמים שהשם עונה מיד, הוא יודע למה. לפעמים השם לא עונה עכשיו, עונה, אבל התפילות מתקבלות. בסוף הרחמים לבוא, בסוף השם מרחם עלינו, רחמן ומלא רחמים. גם בעניין הזה שאנחנו נמצאים עכשיו, באמת מידת הדין קשה, באים מכאן ומכאן, כמה ניסים אם אדם מתבונן, כמה טילים שולחים, כמה פיגועים מנסים. קשו אנחנו השתבח שמו, יחסית אנחנו במצב שאין לו דוגמה בעולם. אז יש לנו להתלהם, רק להתפלל עוד, שגם הקצת שיש, שגם הוא, ואסר מכת המוות מעלינו, ואסר מעלינו כל האויבים, ואסר שטן מלפנינו ומאחרינו. פה הסתנים האלה הם לא רק מארבע רוחות, אפשר לתאר, עצם הקיום שלנו הוא נס עצום וגדול, וצריך להודות כל רגע וכל שנייה ולהתפלל עוד. עכשיו צריך הרבה תפילות, כי בניסן נגאלו, ובניסן עתידים להיגאל, כי מצאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות. רבותיי, כפי שאתם יודעים, שביקשנו כמה פעמים, יש ספר חזון עובדיה של מרן הרב עובדיה יוסף, על כל ההלכות, אבל יש לו על שבת שישה כרכים. והביקשתי כמה פעמים, כבר כמה שנים, שבחורף כל חודש, בחודש חשוון כרך א', בחודש כסלו כרך ב', מגיעים לאדר, בפרט השנה יש אז שישה חודשים, אדר השני כרך ב', ובשנה שאין שני אדרים, אז כרך ב', גם הוא לא ארוך, כי בסופו באמצע מרן עליו השלום, הסתלק לעולמו, ואז הוא לא ארוך, אפשר להבליע אותו בתוך החודשים. אז מה עושים בראש חודש ניסן? מתחילים, כבר מפורים מתחילים, לפחות ללכות פסח, יש לו את החזון עובדיה על ההגדה, זה הראשון שהוא כתב. יותר מ-70 שנה שהוא, לפני יותר מ-70 שנה שהוא כתב, חזון עובדיה על ההגדה. אמרתי כמה פעמים, מאז התחברו כמה הגדות, אלפים, אלפים רבים, ואין כמו האגדה הזאת, מבחינת הלכות, מבחינת הדרוש, מבחינת הסדר, פילי פלאות. אז כדאי, כבר, אז היום הציע הרבי איתן שנעשה סיום, אז לקראת הסוף אני אקרא את הסיום של כרחבב, לפני הקדיש. רק אני מזכיר לכם שצריך לגמור את כרחבב, והוא לא גדול, וללמוד מיד את הלכות הפסח בחזון עובדיה, הלכות חמץ ומצא, והלכות איך מכינים ואיך עושים, וגם הלכות של הסדר חשוב ביותר, כדי שאדם יעשה את הסדר כהלכתו. קדש, רחץ, כל דבר יש לו הלכות. ואם אדם לא חוזר, אפילו שכבר למד ושינן, צריך רענון והזכרה, לזכור ולהיזכר. ובעזרת השם יתברך, אנחנו מקווים שזכות התורה תעמוד, זכותו שמרן רבן עובדיה שאנחנו לומדים, משתדלים ללמוד בספריו, יעמוד בשמיים עם כל צדיקים וגאונים שהיו בדורות האלה וראו בעיניהם מה שאנחנו סובלים, והכל גלוי לפני השם, גם הם יודעים. לא ישתקו, אלא יעמדו כולם לפני כיסא הכבוד, ויביאו את זעקתנו ואת צערנו, ותעל שבעתם אל האלוקים, וישמע אלוהים את נעקתם, ויעמוד מכיסא דין, וישב על כיסא רחמים, להציל את החיילים,
ואת השבויים, ולרפות את הפצועים עם כל חולי ישראל, ולהציל את כל עם ישראל. ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים אמה בשונאיהם, ישראל יוצאים ביד רמה. אמן, יהיה רצון מי שברך אבותינו, אברהם, ישחק ויעקב, משה ואהרון, עשה דוד ושלמה, יברך את כל חיילי צבא הגנה ישראל, ואת כל השבויים, טכנאים יהודים תקנו על ידי מלאכות דאורייתא. אני בזמנו דיברנו, כשהיינו ברבנות הראשית, וביקשנו מהנהלת חברת חשמל, בחדרה, באשקלון, הייתי אצלם, וברוך השם, כמעט הגענו ל-100% שאין חילול שבת, זה אוטומט, וכשיש משתדלים שיהיו פועלים שאינם יהודים, אבל יש מקרים שאין ברירה, אז אומר, לפעמים עושים על ידי תקנה, על ידי מלאכות דאורייתא, אחר כ-10 שעות, ובינתיים התבשילים שיהיו בתנור חשמלי, או על הפלדה חשמלית, הצטננו. אחר כמה שעות, לפעמים לא הצליחו, ואז האוכל מצטנן, אחר כך חוזר החשמל, וזה מתחמם, מותר לאכול או לא? זו שאלה שתמיד עמדנו בה. ולאחר שחזר החשמל, חזרו ונתחממו. מרן אומר, מותר לאכול התבשילים האלה, ואין לדונם כמעשה שבת שעשורי. זה לא כמו שהדליקו בשבת. למה? כי יש גם כן הרבה בתי חולים, והרבה חולים בבתים. אין כמעט שכונה שאין שם איזה חולה או תינוק שהם בבחינת פיקוח נפש. בשבילה מותר לחלל. אז זה, יש להם עלינו על מה לסמוך, שאלה החולים או האנשים שסבלו, או ילדים קטנים, או זקנים, או זקנות, שהם מצא פיקוח נפש, שהם סבלו, אז יש על מה, יש לנו למי, על מה להתיר, אז הרב מתיר עכשיו. בזמנו, מורי ורבי עליו השלום, הרב רוזנטל, היה אומר, הוא היה בחיפה שם, חיפת השם הגדולה, והוא דיבר איתה. הוא אמר, אם זה תוך 2-3 דקות, זה אוטומט, אפשר להמשיך לך. אם זה יותר, זה כבר אנשים, והיו 20. ואמר, יש מתירים על ידי לסמוך, אבל יש מחמירים. בשביל זה, החזוני שניקים, הוא היה מהחזוני שמחמיר מאוד בזה, הם בכלל לא משתמשים בחשמל בשבת, עושים רדיאטור או איזה גנרטור וכל מיני דברים כדי להדליק. אבל מרן עליו השלום, כדרכו בקודש, הוא אין מזכה רבים בעולם כמו הוא, גם בזה זיכה את הרבים, מצא להם יותר, אחרת אנשים, רובה דעלמה לא, ברוך השם. ואחרי הפירוש פה למטה כתוב, כאן עמד קנה במקומו ונסתלק המחבר לבית עולמו. ביום אמר ונמהר גמר חשבן תפשין עין דלת. אנחנו פה בדיוק 10 שנים כבר ויותר, כמעט וחצי. חבל על דעבדים ושגיד רצון שזכותו תעמוד לכם ולנו לכל ישראל. אמן יהיה רצון. רבי חנניה. יגדיל תורה ויאדיר גדל